יוסף פוגש את אחיו במצרים. כתבה ריקי זקן. בארץ הרעב ביקש יעקב מבניו ללכת לחפש במצרים שובע. באו הבנים למצרים וליוסף השתחוו אפיים. יוסף זיהה את אחיו, ואחיו לא זיהו את בניו. סיפרו האחים, הגענו למצרים לשבור את הרעב הנוראי. את אבינו ואחינו הקטן השארנו בכנען. יוסף את אחיו בחן, ביקש לכו ושובו עם אחיכם הקטן. שבו הבנים, שמע יעקב כי עליו להיפרד מבנו הקטן בנימין, ובלב דואב יעקב הסכים. שבו הבנים למצרים, ליוסף השתחוו אפיים. ראה יוסף את בנימין, אחיו הקטן, ונחמרו חכמיו עליו ועל אחיו. ויתן קולו ויבכה. יוסף לא יכול לשמור יותר, ולאחים סיפר. אני הוא יוסף, אשר מחרתם אותי לישמעאלים, ונבלו מאוד האחים. אמר יוסף להם, לא אתם שלחתם אותי למצרים, כי זאת מאים אלוקים. נפל יוסף על צווארו של בנימין, חבקו ואת כל אחיו אחריו.